אחרי שלושה משחקי מבחן כושלים באופן יחסי, הכל פנים הפסדים כולם לנבחרת ישראל, הנבחרת שלנו מתייצבת הערב באצטדיון פרלנס פושקש בבודפשט למשחק המבחן האחרון שלה לקראת המשחק הרשמי הראשון באמת, וזה נגד אזרבייג'אן בשבעה בספטמבר. ועכשיו שכטר בכניסה ראשונה להרחבה, פנדל! הוא רד אל הדשא והשופט לא נותן לו את הפנדל. היה פה פנדל, מה היה פה פנדל? הוא קיבל אח שלה מאחור, הוא הלך על הרגליים. אם פטר הלמושי עושה לו את העבירה או לא? בוא תראה. נשלח דמרי קדימה עכשיו, שולח טוב מאוד עכשיו שוב לרחבה את שכטר, הפעם שכטר נתקל בשחקן שלו, עוד הזדמנות, עכשיו הוא גם צולל ומצליח להוציא קרן מהמצב הזה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ביתה חלשה. אבל היה מהלך יפה. יפה. אבל ראית, נותנים לו לקבל את הכדור בין שלושה שחקני הגנה. הזדמנות של שלאי, והכדור הזה בעמוד, ותרחיקו את זה כבר, יא אללה, כמה זמן לוקח להרחיק כדור, שער של בלה צ'ושק, מעלה את נבחרת אוגריה ל-1-0 אחרי 51. איזה הגנה תרועה וחלשה יש לנבחרת. תשמע, זה לא הפתעה, ידענו. מה ידענו? מה ידענו? אין לנו הגנה. מה יש לנו בלי הגנה? אין לנו הגנה. יש לנו קישור, יש לנו התקפה. גם זה לא. ומזלה שאני חושבת, נמת, חופשי לגמרי. איך יכול להיות, שחקן יריב עומד בתוך, על קו ה-16, לא מחוסר, על מי הם שומרים? כדור טוב, אוי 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 אוי. שלושה שחקנים וזה עובר את כולם, אף אחד לא פוגש את הכדור. גם פה השוער יצא לקטוף קדניות, ראית? יצא למרפסת, הוא יצא. זה העונה? תראה איפה הוא הולך, תסתכל איפה הוא יצא, תראה. שוב נבחרת ישראל, בהתקפה, בצד שמאל, שחקן פתוח, זהו בן סער, נותן את הכדור ומקבל אותו חזרה מול השער, וגם תומר חמד לא מצליח לבעוט. טוב, היה פה ניסיון מעניין, אבל היה יפה עכשיו, סוף סוף ראינו התקפה ראויה. זו אולי ההתקפה הראשונה במחצית השנייה שהייתה משהו שדומה להתקפה. האוגרים הולכים על כדור ארוך וזה גם מגיע, ודודו צריך לצאת כדי להרחיק. וגם כנראה נפגע תוך כדי היציאה הזו, והשופט עוצר את המשחק. אני חושב שדודו התאושש, הוא בסדר. הוא שם בידיים. גול! הנה הזדמנות לשער! שער של חמד, 1-1. זה קורה בדקה ה-80 של המשחק. סדר לנו, בוגדן נזר לנו בשער הזה. כדור היה בידיים שלו, השוער משמיט אותו, ובן סער היה במקום לדחוף את הרגל, באמת היה לו גול קשה, חמד, היה לו קשה מאוד השער הזה. זהו, סיום המשחק, נבחרת הונגריה כובשת שער של צ'ושק, נבחרת ישראל משיבה בשער של תומר חמד.